צילמתי אתכם. ומה מידת עשייה שלך? מדיום רע. מדיום. לא, לא, אל תנקח לתת. לדעתי בפנסיה אני עושה לך הרב מלצרים. והייתי בשתי הבריאות. איך את נראה לי הצגה? איזה הצגה? לא, אני יודע אח של בני ועוד אחד מזה. שום עבודה בטח. ידודה שלך נפטרה ואתה לא אומר? אתם בקשר? אתה רואה, אנחנו לא גיסים, הייתם בקשר? בעדינות, זה מהעיר? אני בטוחה שלבי יספר עליי. אתה עם משקפיים. קווה, אמיתי. לא, לא, אמיתי. לא, אני חיים. חיים. יש לך משפחה במגדל הילד? בריאות ושלא יהיה עוד סגר. כנראה בדרך. רק שיסגרו את הקייטנות. שלא יסגרו את הקייטנות. נחבא הזה. הוא נסע להרוג אותי? הוא נסע להרוג אותי. מה, אני שואל אותך. אני לא מצטלם, אז אם אני מחליף לו בטרי, אני יכול לקחת אותו? מסתדר עליה כבר. בהזדמנות. בסדר? אתה אביב. אה, בואי. אליך, את לא אוכלת? כן. נראה לי, אימא את עיניי. נולד השוטר. אביב, ילדה. כמו סיפרתי לסיימו. איפה אנחנו? אביב.